משחק אחרון להיום יוצא לו לדרך. אבל אני אוכפת במקום. עכשיו עומר לוינזון מסתדר. איזה שער מצוין, שוב! זהו קיקו אמרה שמעלה את אונגל ליתרון 1-0 מול העגלות. איזה שוט של קיקו אמרה, קשר מצוין. קודם נוסע לעומר לוינזון, זו השתלטות מצוינת של לוינזון. לוינזון משתלט. רגע, יתרון, יתרון, תחל! עומר לוינזון, עבר לכדור. אני מבין את הראשונה ירדנו ביתרון של הכדור. מזכותה של... עומר! עומר! עומר שער! מספר... עומר לוינזון, מעלה לשתיים... הנה השער הראשון של העגלות! 2-1! קורא של שער מספר 11! בני ביטון! איזה בעיטה מצוינת של בני ביטון מצנק את התוצאה. האם זה משהו שמסוגל עוד להלחיץ את החבורה, בלבן? עוד מעט נראה זאת. אנחנו 8 דקות, שוב הצלה מצוינת של אלי. הנה בני! עוד אחד בני! בוסטה למעלה! אני תקני! בין אונגל לאונגל מסודי שיוצא לכל... על קובי! כמעט 3-1, ריסטון זכר השורק, עומר לוינזון רץ, בועט! והנה 3-1, איזה תרגיל מצוין של החבורה בלבן! אונגל עם שער שני! קיצור אמרה! 3-1! מספיקה בחבורה ללבן, איזה יופי של תרגיל. ו4-1 ניקו כהן קובע את הצעת הסיום. 4-1 ניר, בוא אליי, של אונגל.